שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-23 ל-30 בדצמבר 2017. פעם אחרונה שאני אגיד את זה בחיים האלה, כי מהפעם הבאה אנחנו כבר ב-2018. מרגש מרגש. אז לפני שאני אשכח, שנה אזרחית טובה לכולם. נסגור פה קצת שיהיה לכם פחות רעש מהרחוב. ובאמת ככה בואו נדבר על מה קורה השבוע בשמיים מלמעלה. אנחנו בעצם מרגישים לכל אורך השבוע, וזה ילך ויתחזק עד השביעי בינואר, את הצמידות בין מרס, מאדים, כוכב האנרגיה, כוכב האטריביוטים הזכריים שיש בכל אחד ואחד מאיתנו, האופי היותר זכרי, היותר קרנלי, היותר יצרי, היותר חייתי, היותר יוזם, היותר כועס, היותר מגן, היותר נאבק, יותר עצמאי. האנרגיה הזאת בעצם מתעצמת בשמיים, היא מתחברת עם כוכב צדק שמעצים אותה ומגדיל אותה מאוד, ושני הכוכבים האלה עומדים מרובע לצמתי הירח או לדרקונים. מה שזה אומר זה שבעצם, קודם כל זה זמן טוב להישגים. זמן טוב להישגים, במיוחד בתחומים שדורשים כוח פיזי, גם בתחומים שדורשים כוח מנטלי וכוח עמידות רגשי. שני הכוכבים האלה בעצם נמצאים בנקודת אמצע בין הראש לבין הזנב. זה זמן שבו אנחנו יכולים להגיע להצלחות שהן חשובות להמשך הדרך, או להבין יותר נכון איך אנחנו, על פי אילו אמונות עלינו לפעול. פעולה שייכת למרס, בעוד האמונות שייכות ליופיטר, לצדק. על פי איזו אמת עלינו לצעוד. על פי איזה ערכים פילוסופיים ואידיאולוגיים אני מעצב את הזהות האישית שלי, מרס. ואנחנו נרגיש את הדבר הזה הולך ומתחזק עד השביעי לחודש, ואנחנו יכולים להיות הרבה יותר אנרגטיים, הרבה יותר עצבניים, הרבה יותר קרנליים, יצריים, גם חרמנים, גם באופן כללי לרצות יותר יזמות, יותר התקדמות קדימה, יותר עשייה. זה זמן של בולדוזרים, זה זמן של אתלטים, זה זמן של הישגים, כפי שאמרנו. ב-24, הירח יהיה בדגים בצמוד לנפטון, יום שהוא מצוין ללכת לים, להיות בטבע, לנוח, יום שהוא מצוין בו לצייר או לעשות מדיטציה או יוגה, כל דבר שקשור למוח הימני, אבל לדברים של המוח השמאלי פחות טוב. אל תיכסו על עצמכם יותר מדי אם תהיו קצת מבולבלים או אפילו קצת הרבה או קצת שכחניים או קצת פסיביים ביום הזה, מאוד מאוד רגישים פשוט. זה יום שהדברים היותר נעימים בו הם הדברים היותר עדינים בו. דברים של לחץ ואנליטיות הם פחות טובים. ב-25 ונוס נכנסת למזל גדי, והיא עושה את זה בצמידות לשבתאי ולשמש. ונוס בגדי היא לא מרגישה נוח והיא לא מרגישה לא נוח. מצד אחד היא נמצאת באותו אלמנט, אלמנט האדמה שלה, אבל מצד שני היא לא אוהבת את הקרירות, את החוקיות ואת הקשיחות הגדאית, הסטורנית. הרבה פעמים ונוס בדלי מרגישה ש כל המושג הזה של מערכות יחסים ושייכות ונתינה מעצמי הוא קשה. הוא קשה והוא הרבה פעמים מרגיש קצת קרמטי, והוא מרגיש כאילו אנחנו צריכים לעלות כנגד הזרם, והרבה פעמים אנחנו מרגישים ש
הדברים יכולים להיראות מבחוץ כפי שצריך, אבל מבפנים משהו קר מדי, משהו חסר חום, חסר חיבה. אז כל הנושאים של מערכות יחסים ושל אהבה, וכפי כפי כן גם נושאים של ערך עצמי, הנושאים של הכנסה וסיפוק, שהם כולם נושאים של ונוס, הם כרגע עומדים לכדי שיפוט שבתאי. שבתאי בא ואומר לוונוס, זה יפה יפה כל מה שאת רוצה בחיים האלה, אבל תכלס, מה פה מחזיק מים ומה כן? מה לא מחזיק מים ומה כן? ואת שבתאי לא מעניין הפחדים או הרצונות שלנו. הוא בא ובודק מה יש. ואם יש, נקבל על כך את החיזוק ואת הדרגה, את הסמכות, ואם אין, זה יתפורר. That simple. אז כל הנושאים האלה, גם של הכנסה וגם של אהבה, כשיש לנו את הצמידות הזאת לשבתאי, מגיעים לכדי בחינה, מגיעים לכדי משפט. יש חריצה של דינים. זה יכול גם להשפיע לנו על העבודה, וזה יכול גם להשפיע לנו על מערכות היחסים האישיות שלנו. כמובן שזה שזה צמוד לשמש, זה עוד יותר מעצים את זה בדרגות אחרות, וזה מביא את זה גם לנושאים השמשיים של מי אני, מה באתי לעשות פה בעולם, ההגשמה העצמית שלי, האור שקורא ממני החוצה לעולם, גם הוא כרגע נמצא תחת בחינה, ואנחנו מעוניינים יותר בסיפוק מהנושאים האלה. להביא את החיים שלנו לכדי סיפוק גדול יותר. באותו היום, ב-25, גם הירח יהיה בצמידות לחירון. זה יום רגיש, זה יום שאנחנו יכולים להיות מאוד פגיעים בו, גם על שטויות לפעמים, גם אחרים בסביבה שלנו, פשוט לשים לב לזה. ב-27 הירח יהיה צמוד לאורנוס במרובע לפלוטו. עוד פעם יום שאנחנו צריכים לשים לב לא להיות רגשניים מדי, לא להיות יותר מדי עם טיל קצר. ב-28 הירח אל מול מרס ויופיטר. אז אנחנו יכולים לחוות את מה שדיברתי עליו מבחינת מרס יופיטר, את כל האנרגיה המאוד מאוד חזקה הזאת בצורה מאוד אמוציונלית, מאוד רגשנית. זה יכול להתבטא לטוב, כי זה יכול פתאום לסחוף אותנו אל מחוץ לאזור הנוחות שלנו ולהוציא מאיתנו משהו שאולי היה צריך לצאת כבר מזמן, להניע אותנו קדימה. זה יכול גם להיות אפקט שיביא לנו המון רגש, אבל לאו דווקא רגש שאנחנו נוכל לעשות איתו משהו, רגש שהוא יהיה מדי מלודרמטי ויכול להעיק במקום לעזור. אז צריך כמובן לשים לב לכמה רגש אנחנו משתמשים וכמה זה כבר משתמש בנו. ב-29 ונוס תהיה בצמוד לירח השחור לילית. בזמן שכל הנושאים הוונוסיאנים של כסף, ערך עצמי, סיפוק, מערכות יחסים, אהבה, יכול לסבול ממעשים לא חיוביים שאנחנו עושים לעצמנו. לא לגמרי ממקום מודע. אנחנו יכולים לפגוע בעצמנו ואנחנו יכולים לפגוע באחרים. ממקום שלא לגמרי מבין כמה אנחנו עושים רע לעצמנו ולאחרים בנושאים של ונוס, וצריך להיזהר, צריך להיזהר בזמן הזה לא לעשות טעויות גדולות מדי. כל השבוע הזה הוא בילדאפ אנרגטי לראשון לחודש. הראשון לחודש יש לנו ירח מלא בסרטן, אז אנחנו נרגיש את האנרגיה הולכת וגוברת. ועכשיו שעברנו כבר את הסולסטיס, את יום היפוך החורף, האור חוזר לחיינו, וכל יום הימים מתארחים קצת, וכל יום יש יותר חום ויותר אוויר קיצי שחוזר אלינו, יותר אביבי שחוזר אלינו, ובעצם היקום מתחיל ללבלב, היקום, יותר נכון, חצי הכדור הצפוני של כדור הארץ מתחיל ללבלב חזרה בבואנו אל הקיץ. אז זהו, זה פחות או יותר מה שאני אגיד לכם. אני מאחל שבת נעימה וכיפית, ואני רוצה להודות לכם שאתם מקשיבים. וכמובן התגובות שלכם והשיתופים שלכם והלייקים שלכם מאוד עוזרים לסרטון הזה להיחשף עוד. לייעוצים אישיים, לשאלות וללימודי אסטרולוגיה, אני אשמח לשמוע מכם. כאן בועז פיילר, להתראות.